ישראל היא מעצמת רכב. כן, כן, אתם שומעים נכון, זאת לא בדיקת ערנות. במלון שרתון בתל אביב כינס היום משרד הכלכלה למעלה מ-50 חברות ישראליות שמפתחות טכנולוגיות לתעשיות הרכב בעולם. האורחים הם נציגים חברות ענק, יגואר, וולבו, לנדרובר. הם באו לשמוע ואולי גם לקנות. אביב פרנקל גם היה שם, שלום לך אביב. שלום ניב. אז תגיד לי, גם בעולם הרכב הסטארט-אפים הישראלים מתחילים להשתלט? תשמע, עברו עשרות שנים מאז שהסוסית האחרונה יצאה משערי המפעל שכבר נסגר מזמן, אבל מסתבר שבשנה האחרונה תעשיית ההייטק הישראלית מכרה במיליארד דולר לתעשיית הרכב העולמית, והיום כאן בשרתון תל אביב נציגים מחברות מאוד מכובדות כמו וולבו העולמית, כמו לנדרובר יגואר, הגיעו לכאן כדי לפגוש לא פחות מ-60 חברות שונות שמתמקדות במגוון תכוני. אז בואו נראה ביחד חלק מהטכנולוגיות שהוצגו כאן. הכי גדולות של שוק הרכב היום זה שמסוכן להשתמש במסכי המגע. אתה מוריד את העיניים מהכביש אל מסך המגע. פיתחנו טכנולוגיה שמאפשרת לך לשלוט ברכב באמצעות תנועות אצבעות פשוטות כשאתה שומר את העיניים שלך על הכביש. Imprint maps your hands and recognize the individual movements of every finger to create thousands of new ways to control your device. ברגע שאתה נוגע עם האצבע הזאת לצורך העניין, זה כמו שאני עושה עם האצבע הזאת לצורך העניין פה, אני בעצם מפעיל במקרה הזה פקודה קולית. אתם רואים מערכת שיודעת לקחת תמונת וידאו בזמן אמיתי ולנקות אותה. היא מתאימה מאוד בזמן של תנאי מזג אוויר מאוד קשים, אם זה ערפל, גשם כבד, שלג. אתה רואה בן אדם עומד על הכביש במרחק של 40 מטר מהמצלמה ומנופף בידיים, וקושי רואים את הבן אדם. אז זה מה שהמערכת שלנו יודעת לעשות. אנחנו רכב אוטונומי, הוא מישן אוריינטד, הוא מיועד להחליף את הנהג. זאת אומרת, במקום שיש בן אדם, לא צריך בן אדם, הרכב חושב לבד, עושה לבד. תגובות נאות מהאמת תדהמה, כי בסך הכל ישראל לא ידועה כמעצמה של תעשיית הרכב, גם מהיכולת שלה, היכולות, הטכנולוגיות, גם מהמגוון הגדול של הדברים ומהרלוונטיות שלהם לתעשייה עצמה. כן, ואנחנו סיימנו. תודה לרוני בן דור על התרגום לשפת הסימנים, עמוד הפייסבוק והמייל האדום שלנו לרשותכם, שיכולים לנו סיפורים, תגובות מעניינות. תצטרפו.